שלום, בסרטון זה נרצה לצייר פרח על המסך. נעשה זה בעזרת פקודות העט בקטגוריה שציווה צבע זית. בואו נתחיל במהירות ונבנה את התסריט ונבצע את הפעולה. דבר ראשון שאנחנו בעצם ננקה את המסך ונקבע את צבע העט לסגול. השלב הבא הוא בעצם להגיד לחתול להרים את העט על מנת שלא יצייר, לקפוץ על x0 y0 נקודת האמצע של המסך ולקבוע את רוחב ואת גודל העט ל1. בואו נלחץ על נקה והנה החזרנו את זה למסך. החלק הבא הוא בעצם להוריד העט, לזוז 10 צעדים קדימה ומיד אחרי זה להגדיל את רוחב העט ב6. בואו שימו לב, תראו מה אני עושה עכשיו. כשאני לוחץ, שימו לב, אני בעצם מקבל צורה של עלה. בואו נקה עוד פעם את המסך, נחזיר את זה, וכמו שראיתם אני לחצתי מספר פעמים. במקום ללחוץ מספר פעמים אני אכניס את זה בעצם לכאן, לתוך הפעולה חזור 5 פעמים, ננקה ובואו נלחץ על זה. כמו שאתם רואים נוצר לי בעצם העלה. אנחנו מחזירים את העט למצב למעלה, קופצים שוב למרכז, מסובבים את החתול ב-45 מעלות וגם משנים את הצבע. בואו נראה מה יקרה לנו עכשיו. נקה ו1, עוד פעם 2, 3, 4. מה קרה לנו כאן? אנחנו בעצם מסובבים אבל לא שינינו את גודל העט ל1, לכן נצמיד את זה לכאן, ננקה ובואו נראה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לכן מה שנעשה, נכניס את כל זה לכאן ושימו, השתמשתי ב-360 חלקי 45 שבסך הכל הערך יוצא 8. יכלתי גם להשתמש כאן פשוט בחזור 8, אבל העדפתי לעשות את זה, וכשנדבר על פקודות עט נוספות תבינו יותר. אני מחבר את הכל ושימו לב איזה יופי של פרח. אם נרצה להגדיל את הפרח קצת, נגיד 10,